נתחיל מפסח. אדם שיש לו רק חצי כזית מצה, אין לו כזית שלם, חצי כזית. האם יש בזה מצווה לאכול בליל הסדר חצי כזית? אנחנו יודעים שכל האכילות שבתורה זה כזית. יש לו רק חצי זית, הוא לא יכול לברך על זה על אכילת מצה. האם בכל אופן יש עניין שהוא יאכל את החצי כזית הזו? זו שאלה אחת. שאלה שקשורה לראש השנה. כתוב אשרי העם יודעי תרועה. התרועה זה הדבר שהכי קשה לעשות אותו. בואו נתאר לעצמנו שיש בן אדם שיודע לעשות רק תקיעה. הוא לא יודע לעשות לא שברים ולא תרועה. תקיעה הוא יודע. האם מותר לו בראש השנה, אין עוד אנשים, רק הוא נמצא על אי בודד עם שופר. האם מותר לו לעשות תקיעה ועוד תקיעה ועוד תקיעה? 100 תקיעות. בראש השנה, כדי שיהיה לו, כמו שאומרים, את לפחות חלק מהמצווה, שיהיה לו את הניחוח של ראש השנה, או שאני אבוא ויגיד, אם אין לך את התקיעות כמו שהתורה ציוותה, אם אין לך את התרועה, אם אין לך את השברים, יש לך רק תקיעה, לא יצאת ידי חובה. זו שאלה לראש השנה. שאלה נוספת שקשורה לחג הסוכות. אדם שיש לו 4 מינים פסולים, לא קשרים. האם יש מצב שהוא ייטול אותם? כי זה מה שיש. אני לא מדבר שהוא יכול לקחת מהשכן שלו. הוא נמצא על אי בודד. האם אני יכול להגיד, תעשה חצי, זה גם כן משהו. גם חצי מצווה שווה משהו. או שאם אתה לא עושה את המצווה כמו שצריך, אין כאן כלום. ששאלה נוספת, אדם שיש לו בית, פחות מ-4 אמות. אנחנו יודעים שבית פחות מ-4 אמות פטור ממזוזה. חדר פחות מ-4 אמות פטור ממזוזה. 4 אמות על 4 אמות, 2 מטר על 2 מטר. עכשיו, מה יקרה כאשר יש לו בית 1.5 מטר על 1.5 מטר? עכשיו, האם הוא ישים שם מזוזה בלי ברכה, או, בסדר, זה חצי, אבל גם חצי, יש בזה עניין במזוזה, או שאין בזה שום עניין, זה כלום, אפס. כדי לענות על השאלה הזאת, אנחנו נתייחס לסוגיה קצרה, במסכת יומה, בדף ע"ד, הגמרא מדברת, על אדם שאוכל ביום הכיפורים. אסור לאכול ביום הכיפורים, אז השיעור של האכילה זה חצי כזית. שיעור האכילה זה כזית. האם חצי כזית אסור מהתורה או לא? לדעת ריש לקיש הוא לא אסור מהתורה, לדעת רבי יוחנן הוא אסור מהתורה. כשיש מחלוקת בין ריש לקיש לרבי יוחנן, נפסקה הלכה כמו רבי יוחנן, אז נפסקה הלכה שחצי שיעור אסור מן התורה. אז אסור ביום כיפור לאכול לא רק פרוסה שלמה של לחם, גם חצי פרוסה וגם פחות מזה אסור ביום הכיפורים. זה ההלכה. השאלה היא למה. אז הגמרא שם בדף ע"ד מסבירה לשיטת רבי יוחנן שהסיבה שאסור לך לאכול חצי כזית מפני שהביטוי של הגמרא זה חזי להצטרופה. מה פירוש חזי להצטרופה? הוא ראוי להצטרף. אם אכלת חצי זית אתה יכול לצרף עוד חצי זית, זה אפשרי לצרף אותו. כיוון שיש אופציה לצרף אותו, אז אנחנו אומרים שגם חצי זית הוא גם כן אסור. זאת אומרת, זה היסוד, כל דבר של חצי, אם אתה יכול לצרף אותו זה יהיה בסדר. לפי זה, אם אני מדבר למשל על תקיעות שופר, בואו נדבר רגע על מצה בפסח, כזית מצה בפסח, אכלתי חצי כזית, אני יכול לצרף עוד חצי כזית. אז אם אני יכול בתיאוריה לצרף עוד חצי כזית, אז יש עניין בחצי הראשון. במה דברים אמורים? שיש מצב שאני אשיג פה עוד חצי זית, אבל אם אין מצב שאני אשיג, אני האדם הבודד פה, ואני באי בודד, אין מצב שיהיה לי עוד חצי זית, אז אין חזי להצטרוף. ואפילו אם אני יכול כן להשיג מישהו שיביא, אבל המישהו שיביא לי את זה, הוא יביא לי את זה בשיעור של יותר מכדי אכילת פרס, שבמקרה הכי מקל זה 9 דקות. אני לא אצליח להשיג בעוד 9 דקות עוד חצי זית, אז נמצא שאני לא אכלתי אכילה שלמה, זה לא נקרא כזית, ואז אני לא מצרף, אני לא אוכל אפילו, אין צורך שאני אוכל את החצי זית הראשון, כי זה לא חזי להצטרוף, ואין לו אפשרות פה להצטרף לדבר נוסף. זה מה שיוצא לגבי מצה, ויש לי לזה ראיה מדברי הנודע ביהודה. הנודע ביהודה מחדש שכאשר בן אדם נמצא בסיום של יום הכיפורים והוא צריך לצום,
והוא התחיל לאכול, אבל אי אפשר לאכול כזית, הוא משאיר ממש דקה אחרונה של יום הכיפורים, חצי דקה אחרונה, 20 שניות אחרונות, הוא לא יספיק לאכול כזית, אלא רק חצי זית. אז האם החצי זית הזה יהיה אסור לו מהתורה? הוא אומר לא, מכיוון שאין לו אפשרות להצטרף לעוד חצי זית נוסף. אותו דבר, אדם שיוכל חמץ במוצאי האחרון של פסח, בדקה, חצי דקה, 20 שניות אחרונות, הוא רוצה לאכול חמץ. אז זה אומנם אסור, אבל זה לא אסור מן התורה. למה זה לא אסור מן התורה? כי הוא לא יכול להצטרף לעוד אחד. ואני נותן עכשיו את הדוגמה לגבי ארבעת המינים. יש הלכה מעניינת שמביא אותה אדמור הזקן בסימן תרפרש ממתת, לגבי אדם שנמצא במקום שאין ארבעת המינים, ויש לו ארבעת המינים של עבודה זרה. נגיד איזה עץ שעבדו אותו עבודה זרה, לולב שעבדו אותו עבודה זרה, אתרוג שעבדו אותו עבודה זרה, או שיש לו לולב פסול, אתרוג פסול. אז הוא מביא שתי דעות. דעה אחת אומרת, זה שעבודה זרה בשום אופן אסור לבן אדם להשתמש בו בכל מקרה. לא משתמשים בו, לא מברכים עליו. ומדוע? מפני שהוא נראה טוב, הוא נראה כשר, רק שהסיבה שהוא פסול היא סיבה רוחנית. אז האנשים יכולים לטעות שנה הבאה ולהגיד שזה כשר, כשהם יראו שאתה ברכת עליו השנה. אבל אם יש לי אתרוג, אם יש לי לולב, אם יש לי הדס או ערבה שהם פסולים וניכר הפסול שבהם, יש דעה שאומרת שאם אין משהו אחר, לא לך אלא בכלל, בכל המקום הזה מותר לקחת את זה ולברך על זה, מפני שהאנשים לא יטעו ולא יחשבו שדבר זה שנה הבאה הוא בסדר, מפני שהמום ניכר לעיניים, כולם רואים שהארבעת המינים האלה הם פסולים. אבל הדעה השנייה סוברת שאפילו כאשר המום ניכר, אתה יכול ליטול אותם, אבל אל תברך על זה, משום שהסיבה שאתה נוטל את זה, זה רק כדי שיהיה לך עציב, ילך ציונים, זיכרון לשנה הבאה, שתזכור את המצווה הזאת. אבל זה לא שבאמת אתה יוצא עם זה ידי חובה. חייבים לומר שהדעה הראשונה שהתירה לברך על ארבעת המינים הפסולים, היא התירה את זה לא בגלל שהיא חושבת שחצי שיעור זה גם שווה משהו, חצי לולב זה גם שווה משהו, חצי הדס שווה משהו, חצי ערבה. זה לא יכול להיות שזה התשובה, משום שכאן זה לא חזי להצטרוף, אין לו עוד ערבה, וגם אם יש לו עוד ערבה הוא לא יכול לצרף אותה, משום שאם זה פסול, השני לא יכול, חצי ערבה ועוד חצי ערבה, חצי ערבה פסולה ועוד חצי ערבה פסולה, לא מצטרפים לערבה אחת שלמה, אז זה לא חזי להצטרוף, אז לא זה הסיבה. הם טוענים שבמקום ששתתך, במקום שאין לך ברירה אחרת, זה עצמו כשר, זוהי הטענה שלהם, ולכן הם מכשירים את זה בשעת הדחק. זה הסיבה, אבל לא בגלל שחצי שיעור שווה כאן משהו, וזה הכל על הבסיס הראשוני שלמדנו במסכת יומא בדף עין דלת, שכל דבר שהוא לא יכול להצטרף עם השני, לא אומרים שחצי מהשיעור שלו שווה משהו. ואני אראה לכם דוגמה נוספת, בחדר קטן של פחות מ-400, האם לשים בו מזוזה או לא, לפי כל הכללים שאנחנו אמרנו עכשיו, לא צריך לשים בו מזוזה. למה? מכיוון שאם אתה תרצה להצטרוף, זאת אומרת להרחיב את החדר הזה כדי שכן יהיה לו 400, הרי ברגע שאתה תשבור את הקיר כדי להרחיב אותו, אז נמצא שאתה פתרת את החדר הזה בכלל ממזוזה, זה בכלל לא בית. בית ללא קיר זה לא בית, בית שפתוח עם רוח אחת פתוח לחלוטין, הוא בכלל לא בית. אז כיוון שכך, אתה פסלת אותו מלהיות בית בכלל, ואחר כך כשהרחבת אותו, המזוזה ששמת בהתחלה לא יכולה להצטרף את הבית החדש שעשית אחרי ששברת את הקיר, משום שברגע ששברת את הקיר זה נחשב תעשה ולא מן העשוי, אתה לא תוכל להמשיך את המבנה של הבית בצורה הזאת. אני רק מעיר הערה חשובה בדרך רכב, כיוון שאנחנו כבר לומדים, אז הלכה למעשה, כשיש לכם בתוך הבית שלכם חדר שהוא פחות מ-4 על 4, אבל החדר שלפניו הוא כן 4 על 4, זה מחלוקת בין חמודי דניאל לרבי עקיבא איגר, האם צריך בו מזוזה, ואנחנו שמים בו מזוזה, כי ספק דאורייתא לחומרא, שמים בו מזוזה בלי ברכה. זה נקודה שעומדת בפני עצמה. וכאן אני מגיע לשופר. אדמור הזקן בסימן תרצ"ג צדיק ג' פוסק שבן אדם שיודע רק תקיעות, והוא לא יודע לעשות את השברים ואת התרועה, לא יתקע בכלל. למה?
מכיוון שאצלו אין את החזי להצטרופה של הגמרא במסכת יומא. הוא נמצא לבד, הוא נמצא פה באי, יש לו שופר, הוא יודע רק תקיעה, לתקיעה הזאת לעולם לא יצטרף גם שברים וגם תרועה, אז חצי דבר לא שווה שום דבר, חצי דבר זה כלום, אלא אם כן הוא יכול להצטרף. אני אתן לזה דוגמה מעניינת מהשולחן ערוך בסימן ריש למד ח' ביורי דעה בסעיף למד ח'. בסעיף תתווה, סליחה. מה כתוב שם? אדם שנדר שהוא לא יאכל את הכיכר לחם הזאתי. אסור עליי, נדר. וקצת, סליחה, הפוך בדיוק. אדם שנדר שאת הכיכר לחם הזאת הוא יאכל. זאת, אני אוכל. אבל נשרף ממנה חלק, אז כבר לעולם לא יהיה פה כיכר שלמה. את הכיכר הזו השלמה הוא לעולם לא יאכל. אז כתוב בשולחן ערוך, שהוא פטור, הוא לא יכול לקיים את הנדר שלו. אז שואלים המפרשים, אז שיוכל רק חצי כיכר. אז שיוכל חצי כיכר. אז לפחות תקיים חצי שבועה. תקיים קצת מהשבועה שהתחייבת. למה שלא נאמר שתקיים חצי מהשבועה? התשובה היא, מכיוון שנשרף, הרי הוא נדר על כיכר מסוימת, והכיכר המסוימת הזאת היא כבר חלקה נשרף, אז לצרף שיהיה לו כיכר שלמה אין, כי הוא נדר רק על כיכר מסוימת. אז נמצא שצירוף של חזי להצטרופה לעולם לא יהיה לו, וכיוון שלא יהיה לו חזי להצטרופה בשום פנים ואופן, אני אומר על הבן אדם הזה, אתה פטור מהעניין, וגם לאכול מעט מהכיכר לא שייך לך. ואני נותן דוגמה אחת לפני האחרונה שקשורה לגזל. אתם יודעים שיש אדמור הזקן בהלכות גזר בסעיף הראשון מביא שאסור לגזול אפילו חצי פרוטה, אפילו מעט אסור לגזול, וזה אסור מהתורה. ואף על פי כן אתה לא צריך להשיב, אם גזלת חצי פרוטה אתה לא צריך להחזיר. לכאורה חצי פרוטה זה חצי שיעור, ואתה יכול לצרף אליה עוד חצי שיעור, לגזול עוד חצי פרוטה. אז למה באמת שאני לא אגיד לבן אדם שגזל חצי פרוטה תחזיר? למה אתה אומר שהוא פטור? אז עלה בדעתי בהתחלה לומר שהסיבה שאתה לא צריך להחזיר חצי פרוטה, ולא אומרים לך תעשה חצי מצווה, מפני שאתה לא יכול לצרף לזה עוד, כי אתה צריך לגזול מעוד אחד. אבל אפשר היה לשאול על זה, רגע, גם אכילה ביום הכיפורים, אתה אומר שהוא יכול לצרף עוד חצי זית, אבל אסור לאכול ביום הכיפורים, אז איך הוא יצרף עוד חצי זית? אבל ביום הכיפורים זה תלוי בו, ואילו פה לגזול ממישהו אחר זה תלוי במישהו אחר, ואם אותו מישהו אחר ישמור את הנכסים שלו ולא תצליח לגזול ממנו, אז אי אפשר, זה לא בידך באמת לגזול, זה צריך להיות לפניך, כמו שכותב החתם סופר, זה לא תלוי בידך, כיוון שזה לא תלוי בידך, אני לא יכול להגיד שזה חזי להצטרופה, ולכן אין לך חזי להצטרופה, אתה לא צריך להחזיר אפילו בחצי פרוטה שאתה גזלת, אסור לגזול מהתורה חצי פרוטה, אבל אתה לא צריך להחזיר, כי זה לא מצטרף, זה היסוד שלמדנו. אפשר להסביר הסבר נוסף, שהיהודים מוכלים על חצי פרוטה. וכך אנחנו נסביר לשיטת ראשונים שלמדו את הדברים בצורה אחרת, חצי פרוטה אנשים מוכלים, אז אחרי שהוא מכל לך חצי פרוטה, אין שום סיבה שאתה תחזיר לו, אין שום תועלת בזה שאתה תחזיר לו. אותו דבר, אנחנו נסביר את הגמרא שמספרת מה קורה כשבן אדם ראה סלע, מטבע, שנופלת משלושה אנשים והוא לא יודע ממי זה נפל. לכל אחד מהם יהיה פחות מפרוטה. אז כיוון שכך, הוא לא צריך להחזיר לאף אחד מהם. שם אי אפשר להגיד שהם מחלו, כי הם עדיין לא יודעים שזה נפל מהם. אז למה אנחנו פותרים אותו? אנחנו פותרים אותו מכיוון שאין פה חזי להצטרוף, הוא לא יכול לצרף לזה פרוטה נוספת, אז לכן הוא יהיה פטור. ועוד דוגמה אחת אחרונה, הגמרא במסכת גיטין אומרת שבן אדם שכתב גט על דבר שהוא אסור בהנאה, למשל הקדש, כתב על שטר של הקדש, על קלף של הקדש, הגט הזה פסול. שואלת הגמרא, אבל למדנו במשנה שמותר לכתוב גט על עלה של זית, גם עלה של זית לא שווה פרוטה, אז גם הנייר של ההקדש לא שווה פרוטה, כי הוא אסור בהנאה. אומרת הגמרא, זה לא דומה. העלה, אפשר לצרף לו עוד עלים, וזה יכול להיות משטח יפה ששווה כן פרוטה. ואילו בהקדש, שהוא לא ראוי לאדם בכלל, אין שום מצב שהאדם יוכל לצרף אליו משהו, ולכן זה אסור, וזה אסור באיסור מוחלט. אז מה למדנו? סיכום הדבר, לפני שאני עובר למשהו יותר מעשי. מה למדנו? למדנו שהחצי שיעור
מצטרף רק כשחזי להצטרוף, וכמו בחצי מצה שאפשר לצרף אותה, בתנאי ששייך שתצרף אותה, זאת אומרת ששייך שיביאו לך בתוך שיעור של 9 דקות. אבל דבר שאין לו צירוף, אז אין לו את הדין, אין לו את החובה, אין לו את המצווה שתצרף אותו לעוד דבר. זה נכון בארבעת המינים, זה נכון בשופר שאתה יודע רק חצי, זה נכון בבית שבנית ויש בו פחות מארבע אמות, אפילו שאתה יכול לצרף עוד, אבל זה כבר פנים חדשות באו לכאן, וזה נכון גם ביחס לגזל כמו שאנחנו למדנו, וזה נכון גם ביחס לאכילה ביום הכיפורים. רק שאתה יכול לצרף עוד אכילה ועוד אכילה, אז אנחנו אומרים שגם האכילה הראשונית היא אסורה. אבל בדבר שלי אי אפשר בידך לצרף, לא. מה שאנחנו יכולים ללמוד מזה זה דבר חשוב, מרובה ממידה טובה, ממידת פורענות. ואם אנחנו יכולים לצרף דבר לדבר בדברים חיוביים, אשרינו מטוב חלקנו.